לייב מאפשרת לנו למפות כל פרמטר לשליטה מהירה באמצעות מקלדת המחשב או באמצעות מקלדת המידי. כדי למפות למקלדת המחשב, נלחץ בפינה הימנית על המילה Key, או נשתמש בקיצור Command או Control K. ברגע שנלחץ, שימו לב שכל מה שמופיע בכתום ניתן למיפוי מקליפים, אפקטים, ווליום ופעולות שונות נוספות. שימו לב שבחלון הסשן הופיעו דברים שלא ראינו קודם, כגון אפשרות למפות את הטיול והדפדוף בין הסצנות למעלה ולמטה והפעלתן, וגם כפתורי הפעלת הקליפ הנוכחי. בואו נמפה לדוגמה בעזרת הספרה מספר 1 למעלה, 2 למטה ו-3 יפעיל את הקליפים. נלחץ לחיצה נוספת על הקי ושימו לב, אנחנו יכולים לבחור איזה סצנה אנחנו רוצים להפעיל. בעזרת מיפוי של מקלדת המחשב נוכל לייצר קיצורי דרך חדשים כמו הפעלת הקליק ושליטה בכפתורי הטרנספורט. בואו נעשה את זה בזריזות, לחצתי עוד פעם על המיפוי. אני אעשה את האות C בשביל הקליק ו-A, S ו-D בשביל להפעיל את הטרנספורט. חשוב מאוד לזכור שני דברים. דבר ראשון, כל עוד אנחנו ממפים למקלדת המחשב, רצוי לבטל את נגינת המידי בעזרת מקלדת המחשב, אחרת אנחנו נקבל התנגשות ולא נצליח להפעיל את המיפוי או לנגן. ברגע שנבטל את זה, שימו לב שאנחנו יכולים להפעיל את הפליי, סטופ, הקליק, כל מה שמפינו. דבר נוסף שרצוי לזכור זה שבעזרת מקלדת המחשב נוכל למפות כל אות גם בצורתה הקטנה A או בעזרת השיפט A גדולה. שימו לב, אלו שני מיפויים שונים ויאפשרו לנו לעשות שתי פעולות שונות, כך שבעצם קיבלנו פי 2 כפתורים במקלדת המחשב שלנו. לפני שנמפה את הקונטרולר שלנו בעזרת מידי, מומלץ לוודא בהגדרות של התוכנה שהרמוט בקונטרולר איתו אנחנו עובדים דלוק, ועכשיו נוכל למפות. שימו לב, כמו שדיברנו קודם, ברגע שאבחר את הריבוע עם המספר, בעצם נוכל לגלול בין הסצנות השונות. אם אני אסגור את החלון, שימו לב שבעזרת כפתור מידי סיבובי אחד אני יכול לעלות למעלה ולמטה ולשייט בפרויקט שלי. עוד דבר לגבי מיפוי של מידי, אנחנו יכולים למפות טווח. מה הכוונה? אני אבחר להפעיל את הקליפ הזה בעזרת מקלדת השליטה, בעזרת התו C2, אבל אם מחזיק את התו C2 עד התו C3, בעצם קיבלנו טווח שיאפשר לי לעשות טרנספוזיציה על הקליפ. בואו נראה את זה. בואו נקשיב לקליפ הזה. כל פעם שאפעיל בעזרת תו אחר, אנחנו נקבל בעצם טרנספוזיציה על הקליפ שאנחנו מנגנים. בנוסף, נוכל למפות יותר פרמטר אחד לאותו כפתור. שימו לב שמפיתי את אותו כפתור לשלושה פרמטרים שונים. במידה ונרצה לערוך את הכפתורים, או במידה ושכחנו לאן מיפינו את הדברים, נוכל ללחוץ על המיפוי ולפתוח את רשימת הדברים הממופים. במידה ומדובר על דברים עם ערכים של מינימום ומקסימום, נוכל לשנות את הערכים ואף בעזרת הכפתור הימני להפוך בין שני הערכים. שימו לב, invert range, ואם נרצה לערוך כמובן גם את מקלדת המחשב, נוכל לראות איזה אות ממופה לאיזו פעולה. דבר אחרון לגבי מיפוי מידי. מיפיתי את ערוץ התופים שלי, שימו לב, את הווליום שלו לאחד הכפתורים אצלי בקונטרולר. אנחנו יכולים לשלוט בווליום בקלות. אבל מה יקרה אם עכשיו אני אזיז את העכבר שלי ואשנה את הווליום חזרה? שימו לב שהקונטרולר שלי לא ישפיע ונוכל לראות את השורה התחתונה שאומרת כמה אנחנו רחוקים מהקונטרולר. רק כשאגיע לאותה נקודה בווליום, הקונטרולר שלי יחזור לעבוד. עד אז הקונטרולר שלי פשוט ימתין כדי שהוא יגיע לאותה הנקודה. הדבר הזה קורה כי אם נפתח את הגדרות המידי שלנו, ה-takeover mode שלי אומר pick up, כלומר תמשיך מאיפה שנמצא הסמן ואל תזיז את הדברים בצורה דרסטית.
במידה והייתי מבטל אותו לדוגמה, שימו לב מה היה קורה. הזזתי בעזרת העכבר, אני אגע בקונטרולר, הווליום קפץ בצורה דרסטית. כדי להימנע מהדברים האלה, האופציה הידידותית ביותר היא פיק-אפ. יש אופציה שהיא יחסית דומה שנקראת value scaling, שהיא בהדרגה מחזירה אותנו לאיפה שהיינו, אבל אני באופן אישי ממליץ להישאר עם פיק-אפ. תהנו.